בוקר טוב, בוקר טוב, מה העניינים? בוקר מעולה לנושא החם, נכון? שיווק מפה לאוזן. וואו. אני חושב שזה אחד הנושאים הכי חשובים שיש. מי מאיתנו לא היה רוצה לעשות שיווק מפה לאוזן? האמת שזה הלידים, הפניות, ההפניות האיכותיות ביותר שיכולות להיות, זה שיווק מפה לאוזן. היום אנחנו הולכים לדבר איתכם על כל מה שרציתם לדעת וחששתם לשאול על פה לאוזן, והיום הפורמט הולך להיות פינג פונג. זאת אומרת, גם אתם, גם אני וגם ימית, אנחנו נשחק ברעיונות. גם אתם יכולים לרשום לנו את הרעיונות שלכם, את השיטות שלכם, את הפעולות המוצלחות שלכם, כל מה שעבד לכם בנושא של שיווק מפה לאוזן, אנחנו מחכים לשמוע מכם. נכון, לפני הפינג פונג, עוצרת אותך רגע. כן. קודם כל, זה השיווק שהכי הרבה אוהבים. נכון. אבל הוא הכי מסוכן. למה? הוא הכי מסוכן מהסיבה ש... אתה יודע, לפעמים אנשים מסתמכים על זה, על השיווק מפה לאוזן, ותכף נגיד גם למה. אוקיי, אני נשענת על זה שהלקוחות מגיעים אליי לבד, כי יש לי לקוחות מרוצים, אז הם מפנים אליי לקוחות, ואז מחייגים אליי, אז אולי אני גם יוריד תקציבים בשיווק היזום שלי, או לא יעשה איזה שיתופי פעולה או פעולות מוצלחות. את אומרת, נחסוך טיפה, נחסוך על השיווק שלנו. נכון, אני נשענת על זה, אבל מה קורה? הכדור לא בידיים שלי. תכף נסביר איך אנחנו כן יכולים לעשות את זה, אבל רוב המקרים, הכדור לא בידיים שלך. אז זהו, ששיווק מפה לאוזן יכול להיות פסיבי והוא יכול להיות אקטיבי, וזו החלטה לגמרי שלכם. וזה בעצם הפעולה שלכם כמו כל דבר, כאילו שום דבר לא קורה רק, איך אומרים, כי זרחה השמש בבוקר, זה מאוד תלוי מה הפעולות שאתם עושים. ואני וימית היום הולכים לדבר איתכם על כל הדברים שאתם כן יכולים לעשות שקשורים לשיווק מפה לאוזן. למעשה יש לנו אפילו קורס כזה באוניברסיטה שלנו, שזמינה לכולם. שאומרת 28 שיטות שיווק מפה לאוזן, אנחנו לא נספיק לזכור היום את כל ה-28 שיטות, והאמת שנראה לי מאז כבר בטח יש איזה 29 שיטות, אבל בוא נתחיל, ימית, תני לי דוגמה, ואני מבטיח שאני אתן לך קונטרה לדוגמה. תני לי דוגמה לשיווק מפה לאוזן שאת עושה עם לקוח או של לקוח שלך עושה בצורה יזומה. אוקיי, קודם כל אני רוצה להגיד לך, אוקיי, אני אענה לך. טוב. תיקח מתווכים. את תחום התיווך, איזה שיווק מפה לאוזן אתה יכול לעשות כאן, אז זה בעצם ליצור שגרירים. אם אני פונה לאזור מסוים שבו אני מתמחה, אני אקח לדוגמה את כל הגנים במקום הזה, באזור המסוים שאני פונה אליהם ואני מציגה את עצמי, היי, אני ימית, אני מתווכת כאן באזור, זה המקום התמחות שלי. זאת אומרת, אנשים שיגיעו לגור כאן לסוף, יכול להיות שזה קהל שגם רלוונטי עבורכם. האמת שרוב האנשים, לפני שהם הולכים לעבור למקום מסוים לגור בו, מה שהם עושים זה הם קודם כל הולכים ובודקים את המוסדות הלימודיים, נכון. ורוצים לבדוק. למעשה גן ילדים זה יכול להיות קרקע מאוד מאוד פוטנציאלית. אני ממליץ באותה הזדמנות לנצל את זה עם איזשהו תירוץ לוגי, לבוא נגיד עם איזה עציץ ולהגיד לכבוד ט"ו בשבט, לבוא עם משלוח מנות בפורים ולהגיד הנה, או תרומה מסוימת לגן. נכון, אתה קודם כל נותן. יופי, זה העולם שלנו חברים. אנחנו בסופו של דבר נמצאים בעולם של זרימות, ואם לא תיתנו לא תקבלו. ואם אתם רוצים שאנשים יפנו אליכם, אז הדרך הטובה ביותר היא לייצר חוב. החוב יכול להיות בדמות הציץ לאותו גן ילדים. זאת אומרת, אם אני מגיע לאותו גן ילדים ונותן לו עכשיו הציץ ואומר לו, כך אני תושב פה בשכונה ואני מחלק הציצים לגני ילדים, או נותן להם מתנות, או לא משנה, קונה איזה משהו והולך ומחלק. אז אומרים לי, רגע, מי אתה? מה אתה עושה? אז אומרת, אני מתווך, יש לי פה משרד ליד, ומתחיל לפתח ככה שיחה. ובכלל, הדבר הטוב ביותר זה אם יש לכם איזושהי רשימת תפוצה, או משהו שאתה יכול להשאיר, שאתה שולח בו ערך. אתה אומר, תשמע, יש לי גם ניוזלטר שנקרא חדשות הבקעה, וכל מי שבבקעת אונו, אנחנו שולחים לו ככה טיפים ומבצעים ודברים נחמדים. אם יש לך איזה משהו מעניין, תשלח לי. אם אתה רוצה, אני גם אצרף אותך פה לדבר הזה. פתאום הגננת אומרת, כן, יש לנו שעת סיפור כל יום רביעי, שאנחנו קוראים לכל ילד שרוצה לבוא לשעת סיפור, כולל לבוגרי הגן. והנה, גם נתנו להם ערך, גם התחברנו איתם ביחד, וגם אנחנו עושים... נכון, הרעיון שהם גם יזכרו אותך והתחברו אליך בפן האישי, כי אם אין את החיבור האישי הזה, אין מה לעשות. לא יפנו אליך, ולא תמיד נכון. החיבור צריך להיות גם, אתה יודע, מתוך אינטרס. טוב, אני אפנה לו והוא יביא לי משהו בתמורה. זה גם עובד. זה גם עובד, ותכף תיתן לנו דוגמה גם על שיווק מפה לאוזן או תוכנית שגרירים כזו שמשתלם לי להפנות לך. אז בוא נדבר רגע על תוכנית שגרירים. אני חושב שכל בן אדם צריך להבין שהוא חייב לתגמל על הפניה. עכשיו, תגמול יכול להיות בהפניית לקוחות הדדית, אבל יש לי עם זה בעיה ימית. את יודעת מה הבעיה? קשה מאוד לעקוב אחרי זה, ובשלב מסוים זה יוצא מאיזון. זאת אומרת, רגע, אני אפניתי לך כבר 4 לקוחות, את לא שלחת לי עוד אף אחד השבוע. אני סגרתי 2, את לא סוגרת אף אחד, אז מה עושים?
נכון, זה במקרה של הדדיות, אני מפנה לך, אתה מפנה לי. אבל יש הרבה מקרים, אני מתייחסת לזה של תפנה לי ואני אתגמל אותך. זאת אומרת, על פגישה שהתקיימה בעקבות ההפניה שלך. אז בדיוק בגלל זה, מה שאנחנו בהחלט ממליצים לכם לעשות, זה לא לעבוד על בוא תפנה לי, אני אפנה אליך, כי זה לא מחזיק מים, אלא צריך להיות איזשהו משהו שהוא סיסטמטי והדדי, איזשהו תעריף. דרך אגב, אנחנו נדבר עוד רגע על ממש שיטות הגמול ואיך אני מציע לתגמל, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. זה בסדר גמור לקבוע תעריף הפניות, אבל צריך להיות מחירון. נתן לך דוגמה. נגיד שאני רוצה להפנות לאייל רז, ואייל רז יש לו משרד רואי חשבון, והוא מפנה לי לקוחות שלו לייעוץ עסקי. נגיד שאני אומר לו, אייל, כל הפניה, בוא נסכם שלא יהיה בינינו מחלוקת, כי יכול להיות שאני עסק שהוא פי 10 יותר גדול, יכול להיות שאתה פי 100 יותר גדול. בוא נקבע שכל הפניה של פגישה שנקבעה שווה 100 שקלים. בוא נקבע שכל פגישה שנסגרה שווה 500 שקלים. ובוא ננהל בינינו איזושהי טבלת אקסל של ההפניות ההדדיות שלנו. סוף חודש או אחת לחודש או אחת לרבעון או מצידי פעם בשנה נעשה התחשבנות. מי שיש לו יתרה יותר גדולה ישלם לשני. וככה אין יותר מחלוקות, אין בעיות, אין תחושה של חוסר הדדיות. וחברים, אם אתם חיים באשליה שאנשים יפנו אליכם רק כי הם מרוצים מהשירות שלכם, אתם טועים, כי יש להם כל כך הרבה דברים מה לחשוב עליהם. ואני אתן לך דוגמה. יש לי מישהו שאני ממש נהנה מהעבודה שלו בתור בוני אתרים, והוא גם עושה קידום אתרים אורגני, וכרגע אין לנו אף לקוח שנותן שירות של קידום אורגני, ואני שמח להפנות אליו לאנשים שרוצים קידום אורגני, כי הוא פשוט אותך בתחום, והוא פנה אליי, ואני באמת נהנה להפנות אליו. הוא אומר לי, ילד, איך זה שלא הפנית לי כבר הרבה זמן? אני אומר לו, תקשיב, אני חייב להגיד לך משהו, דרור, אני לא קם בבוקר וחושב עליך, אני יודע שזה יפתיע אותך. תזכיר לי שאתה קיים. בדיוק. אני יכול להגיד לך, אני הבוקר חשבתי על אשתי, ובעקבות זה עשיתי משהו, אני לא אגיד מה עשיתי, וכשהייתי בחדר כושר, אני אגלה לך אחר כך, ובעקבות הדבר הזה, אז עשיתי את זה, אבל אני חושב בבוקר על אשתי, אני חושב בבוקר על הילדים, אני חושב בבוקר על דברים מסוימים שאני צריך לסיים, אני לא חושב בבוקר על כל הלקוחות שיש לנו מאות, אני לא חושב על כל העובדים שיש לנו עשרות, אני לא חושב על כל דבר ודבר. אם אתם רוצים שאנשים יפנו אליכם, אתם חייבים להיות במודעות שלהם. אז אם אני לדוגמה שולח את השיעור היומי, שדרך אגב מי שעדיין לא רשום, אז זה הזמן להירשם פה למעלה 052-2659-651, אחרת הם פספסים ובגדול. היום השיעור היומי הוא על שלושת סוגי הטיפוסים. איזה סוגי אנשים יש? אז מעניין מאוד. אם לא תזכירו לי שאתם קיימים בניוזלטר, אם לא תזכירו לי בוואטסאפ, ואת יודעת מה, אם לא תזכירו לי במימונה... לשמר את המערכת יחסים הזאת. אני אתן לך דוגמה. יש לי חבר שהנטוורקינג שלו, ככה הוא דואג להפניות, הוא עושה מימונה מאוד מאוד גדולה ומפוארת וזה ידוע, והוא מזמין אליו את האנשים שהוא רוצה בטובתם. יום חמישי האחרון הוזמנתי על ידי חבר טוב לסרט של ג'יימס בונד, הוא אומר יש לי כרטיסים מתנה בו, ועוד חמישה אנשים שהוא הזמין ביחד איתו היו אנשים שהוא מקבל מהם עבודה בתחום שבו הוא עובד. והוא בעצם גם להם חילה כרטיסים מתנה, ג'יימס בונד רק יצא, עכשיו את יודעת מה? נגיד, אני יודע שזה אמיתי, הוא קיבל את הכרטיסים במתנה, אבל נגיד שהוא היה קונה שבעה כרטיסים. מעבר לחוויה, הוא גם מגבש את עצמו איתם. בדיוק. נגיד שהוא היה קונה את הכרטיסים האלה, ואומר לך, יש לי כרטיס מתנה, הרי אם הוא אומר, רוצה לבוא איתי לסרט, לא יודע, אני אבדוק, יש כרטיס מתנה, מה לא ניקח? זה אחרת, זה גם לא לוחץ. הוא קיבל כרטיס מתנה, הוא מציע לי. זה הוא מציע לי, זה לא שהוא עכשיו מתחנף אליי. אין לו מה לעשות עם זה. אין אינטרס לאחורי זה. בדיוק, עכשיו תחשבי, זה תקציב שיווק מהמם, זה עולה 40 שקלים נגיד כרטיס לקולנוע, אז מעלה לו 280 שקלים עכשיו הכרטיסים האלה. כמה לידים הוא קיבל מזה, כמה הפניות? בדיוק, כל עבודה שהוא מקבל זה עבודה או בעשרות או במאות אלפי שקלים מאותם אנשים. אז נטוורקינג זה לשמר, זה להזכיר שאתה קיים, זה מבחינתי לעשות אירועים, זה להתנדב, זה להיות פעיל. כל הדברים האלה בסופו של דבר משמרים את הקשר, אז אל תצפו שסתם יפנו אליכם. נכון, אני מחלקת את זה עבור בעלי עסקים ששמים, אתה יודע, יש את האלה ששמים מלא כסף על שיווק, אבל לא עושים את הפעולות האלה שהעלויות שם הן נמוכות, ובסוף הפניות מפה לאוזן הן הכי חזקות. הלקוחות שנכנסים, הם נכנסים חלק, והם גם נשארים הכי הרבה זמן. נכון, כי... זאת אומרת, מגיעים אל חכמים לבחירה. הם גם משמרים אחד את השני, כי הם פעילים ביחד, ויותר מזה, אם יש קושי לאחד, אתה יכול לבקש עזרה מהשני לתמוך בו. זאת אומרת, תשמע, ימית, יש מצב שאת מדברת עם ריקי, היא גם אצלנו בפילאטיס, היא כבר לא הגיעה הרבה זמן, אני יודע שאתם הרבה מתאמנות ביחד ובאות ביחד, בואי תבדקי מה קורה איתה. זה וייב אחר לחלוטין כשהוא מתקשר, כשאת מתקשרת מאשר אם אני מתקשר, כאילו כי אני רוצה לשמר אותה כמנויה.
נכון. ועדיין, למרות מה שחומרים והיתרונות שהם גוברים על כל ערוצי שיווק אחרים, לא עושים את זה. ממש לא עושים את זה, לא משתמשים בתוכנית שגרירים. באנגלית יש שם מאוד יפה, יש ספר שאני ממליץ בחום של לס דיין, שהוא נקרא Bear Dogs, והוא קורא להם Bear Dogs בספר. Bear Dogs זה בעצם כלב צייד, שכשיוצאים איתו לצייד, אתה יורה בציפור, אז הוא הכלב שרץ לתפוס את הציפור ולהביא לך אותה. ואם תשתמשו נכון במוטיב הזה, אני לא בעד לראות בציפורים ולא בעד לקרוא לאנשים כלבים, אבל אני יכול להגיד לכם שהמוטיב הוא מאוד מאוד מעניין. אם תדעו להשתמש נכון באלמנט הזה, אז הביאו לכם הרבה מאוד לקוחות. כל מה שאתה צריך לעשות זה באמת להוקיר תודה לאנשים, לדעת להפעיל אותם, לדעת לתזכר אותם, ויש הרבה מאוד צורות איך לעשות את זה. אתם גם מוזמנים לחלוק איתנו את הצורות שלכם, זה הזמן להגיד בוקר טוב ליוסי, לשולי, לאייל ולכל מי שאיתנו בשידור. אתם מוזמנים, זה ימית כי יש לך אייפון, הגיע הזמן להתקדם לדור החדש, למערכת האמיתית. מי שיש לו אייפון שיגן עליי פה בתגובות. לא, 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 אני מאנשי האנדרואיד, ואני מחכה כבר שיצא הטלפון הבא. הטלפון שלי בא לי להחליף אותו. אתה והחדשנות זה ביחד, אבל זה כבר היה שידור קודם. יו. אז אני רוצה להיות רגע פרקטית לזה. אז זה למצוא את האנשים שיכולים להיות רלוונטיים לעבור תוכנית שגרירים, וזה לא בהכרח רק עסקים מקבילים, זה בעצם גם לקוחות. נכון. לקוח שמרוצה, ואני שולחת לו הודעה ממני, אוקיי, שאני רוצה לקדם את זה שהוא יפנה לי, אז אני יכולה אפילו לשלוח לו שובר ארוחת בוקר על כל הפנייה ממנו. אני יכול להגיד לך, קודם כל זה רעיון מדהים, אבל לא רק לקוחות, כל אחד, אנשים הם שגרירים ושגרירים יש בכל מקום. אני אתן לך דוגמה. אתמול קיבלתי הודעה מרגשת מבחור שהגיע אליי, התלבט אם הוא צריך להתחיל בתיווך, ולאור השאלות שהוא שאל אותי, המלצתי לו להצטרף למשרד. ואז הוא אומר לי, טוב, עזרת לי לפתור דילמה של הרבה זמן, ואמרתי לו, מאיפה אתה בארץ? אז הוא אמר לי, את עיר מגוריו, הוא מבית שמש, ובבית שמש יש לנו לקוח בשם H נדלן, okay. אליאב בן שטרית, משרד נדלן מאוד מאוד מצליח, אם לא המצליח ביותר בבית שמש. אמרתי לו, תקשיב, לך לליאב, אני אחבר ביניכם. והוא שלח לי, עבר איזה חודש מאז, והוא שלח לי תמונה שהוא הצטרף למשרד, והוא כותב לי, אלה, תודה רבה, עזרת לי בעשר דקות כמו שלא עזרו לי הרבה בחיים, אני מה זה מודה לך. עכשיו, קודם כל, הוא השאיר לנו תגובה מאוד חיובית בגוגל, בביקורות. דבר נוסף, מה נראה לך? שמחר הוא יפגוש בעל עסק שצריך ייעוץ, הוא יחשוב על מישהו אחר? הוא יפנה למישהו אחר? אם אני דואג לשמר איתו את הקשר, ואני אומר לו, תשמע, שמחתי לעזור לך, ולא להתבייש. לבקש. בפעם הבאה שאתה רואה בעל עסק שצריך עזרה, עכשיו אתה יודע לאן להפנות אותו. ואני אזכיר לו, כי הוא נמצא נגיד בשיעורים היומיים, או בניוזלטר שלנו, או יגיע לכנס, הדבר הזה בסופו של דבר יניב פירות. אתם לא בתשומת לב מספיק על הקידום שלכם, וקידום זה אנשים, ואנשים יש בכל מקום. אז אמרנו שאנחנו מוצאים את האנשים הרלוונטיים, אנחנו כל הזמן צריכים להיות במודעות שלהם, לשמר את הקשר, וגם הכי חשוב זה לבקש את ההפניות האלה בעצם. נכון, לא להתבייש. ובכלל הכי חשוב מלכתחילה זה לתת, הקודם כל לתת. תיתנו המון המון, ותיתנו ערך, ותחשבו איך אתם יכולים לתקשר לסביבה, ואתם תקבלו הרבה מאוד. ובואו נדבר רגע על לתת. מה השיטת תגמול שאת רואה שהיא עובדת הכי טוב עם לקוחות שלך? מה השיטה שאנשים בעצם עושים הפניות? תראה, זה קשור לתחומים שהם ממש מגוונים ושונים, אבל אתה יכול לתת קודם כל ערך שיכול באמת לעזור להם והם ישתמשו בו ביום יום שלהם. Mm-hmm. זה לא בהכרח איזשהו משהו שהוא צריך להיות פיזי. יכול להיות שאני אתן איזה משהו, אפילו פגישה ממני. אוקיי, זאת אומרת, זה יכול להיות שער חליפין כזה, יכול להיות שער חליפין. את יודעת מה, לפני שנדבר על שערי חליפין, אני רוצה להעלות נקודה מאוד חשובה ולפתוח סוגריים. תראו, יש שני סוגים של עמלות. יש עמלות שאתה נותן שהן עמלות על סגירה, ויש עמלות על הפנייה. ואני רוצה רגע לדבר על מתי נכון זה ומתי נכון זה, כי ימית, אם עכשיו אני מתווך נדלן, דיברנו על מתווך נדלן, וקיבלתי הפנייה לפרזנטציה, מישהו שרוצה למכור את הדירה שלו, ואפילו גייסתי את הדירה, יכול להיות שתעבור חצי שנה עד שתתבצע עסקה, ואם אני אמור לקבל עמלה רק אם נסגרה עסקה, אני בתור שגריר, אני מתקרר, אני מתייבש, לא בא לי יותר, שכחתי. אני אעקוב אחרי זה, אני יודע אם הוא יעקב אותי. כן, מה זה העסק שלי, אני אומר, אחי, הכל טוב, שיהיה לך לבריאות. למה לא לחלק את התגמול לשניים? על פגישה שהתקיימה. או על פגישה שהתקיימה, או על פרזנטציה שהצלחת לגייס נכס, על בלעדיות שקיבלת. תתגמל מיד על זה, ואתה יודע מה, אולי תתגמל גם מעבר, כשנסגר את העסקה, תן תגמול גדול יותר. אבל להגיד הרבה פעמים, תשמע, כל דירה, ראיתי מתווך שעושה את זה, הוא אומר, אני מתגמל
על עסקה שנסגרה. אני אומר, כן, אבל יכול להיות שהעסקה, הוא לא מתווך, זה לא מתווך שעובד איתך, שאתה עובד איתו עמלו. זה השכן שלך הפנה אליך. הוא לא אמור להיות מתוגמל בצורה הזאת, הוא לא נהנה מזה, הוא לא מרוויח מזה. לא שווה לו להתאמץ. הוא לא יזכור. את יודעת מה, אחד הדברים שאנחנו צריכים להבין, זה ששגריר צריך לתחזק, וכשאתה מתחזק אותו, הוא מפנה לך עוד. תן לו מיד תגמול מיידי ותראה אותו איך הוא רץ. ברגע שאתה נותן לבן אדם תגמול פעם אחת, אתה תראה מיד שהוא רוצה להביא לך עוד, זה הכסף שלו. אני החודש תגמלתי מישהו אחד על 3 הפניות שנסגרו, והוא קיבל מיד את הכסף הזה, הוא לקוח שלנו בייעוץ, והוא ראה את זה מיד בתשלום החודשי שלו, כי אצלנו מי שמפנה מקבל את התגמול הזה או בכסף, מה שהוא בוחר, או בתגמול של עוד 50% כזיכוי בשירות. אוי, הרמת לי לעוד דוגמה, למשל באוניברסיטה, אתה יכול לתת רשימה של למשל כמה אנשים שאתה יודע שמתאים להם ללמוד, אפילו בעתיד, לפי גילאים, אתה רושם את האנשים, רק על סמך זה שנתת האנשים, לא בטוח אם הם ייסגרו או לא ייסגרו, הם נותנים לך אפשרות או להוזלה אצלך באחד מקורסים מסוימים, קורסי השערה וכאלה ואחרים, או אתה משתמש בזה במקום בהוזלה כספית לתואר נוסף. מדהים, זה לידים, הם קונים לידים. הם קונים לידים, נכון? נכון, עכשיו יש פה... עכשיו יותר משתלם להם, כי גם ככה הכיתה פעילה והמרצה נמצא, אז תיכנסי לקורס ותשלמי פחות מאשר... ואני אלמד אותך, יש פה עוד משהו. במקום לבוא ולתת לך הנחה, אני נותן לך את ההנחה בדמות זה שאת נותנת לי לידים וקנית את ההנחה שלך. זאת אומרת, תארו לכם שבא בן אדם, והנה נותן לכם עוד שיטה. ועכשיו אני בא לאייל ואומר לו, בחיית, אייל, תשמע, אני לא רוצה לשלם 2,500 שקלים, יקר לי, אני רוצה לשלם 2,300 שקלים. אומר לו, תקשיב, אני מתגמל על הפניה 200 שקלים. אני לא יכול לתת לך את ההנחה ככה סתם, אבל אם תשב עכשיו ותרשום לי 12 שמות שאני יכול לפנות עליהם ולהציע להם שירותים שלנו כמשרד רואי חשבון, אני אתן לך עכשיו על ה-12 הפניות האלה את ההנחה של ה-200 שקלים שרצית, כל השנה הזאת תשלם לי 2,300 שקלים, שנה הבאה או שתיתן לי עוד הפניות או שזה עולה ל-2,500 שקלים. מאמן. יצא win-win, א', אנחנו לא צריכים לתת הנחה, לא נתנו בכלל הנחה, וב', מה קרה כאן? אנחנו בעצם הגענו למצב שאנחנו מקבלים לידים מאוד מאוד חמים, מתקשרים עכשיו לשולי ואומרים לשולי, היי שולי, את יודעת, קיבלתי את הטלפון שלך מייל, הוא בדיוק הצטרף למשרד שלנו. למה? הנה בדיוק שולי בוקאי הצטרפה אלינו לשידור. אה, טוב, אני לא רואה את זה. והייתה לנו לפני איזה שולי אחרת. אנחנו מוצפים בשולי. למה חשבת? בגלל הסרט. אה, לא ראיתי. איך הוא? דחוף לראות. באמת? חזק? כן. זה להציל את שולי. אני ראיתי פעמיים. די, פעמיים? טוב, ימית לא מחלק כרטיסים חינם, אז היא לא הזמינה אותי. אבל נלך לראות. היא צריכה לפתח תוכנית שגרירים ולהזמין את הסרט. בדיוק, נכון. אז כן, אפשר בהחלט ללכת ולתת הפניות במקום הנחה. תחשבו שבכל פעם תבנו אצלכם מודל, את יודעת מה, זה אחלה נושא לשיעור יומי. מי ששומע שישלח לי בוואטסאפ, אלא תעשה שיעור יומי על הפניות במקום הנחות. מצחיק שאתה מקבל אפילו בפגישות שאנחנו נמצאים ביחד עם לקוחות, אתה אומר, וואי, איזה מגניב, על זה תעשה שיעור. מה זאת אומרת? אני עכשיו כבר כותב את זה. דרך אגב, את יודעת שאנשים אומרים לי, בטח אתה הולך לעשות על זה שיעור יומי. זה בדיוק מה שאמרתי. אה, כן? כי חשבתי שאמרת רק על הרעיונות. בזמן שאתה כותב, אני אגיד לך משהו על השיקול המוטעה הזה. למשל, קח את הדוגמה שאמרתי עם האוניברסיטה. אז יש את השיקול, טוב, הלידים האלה יגיעו לא באמת חמים. זה לא שמישהו יתעניין, את מפנה, אבל זה לא נכון. למה? כי כשהם מחייגים, אז הם משתמשים בשם שלי. ימית העבירה את המספר שלך כי הם יודעים שימית לומדת במקום הזה, ימית מרוצה, ימית מצליחה בתארים למשל. אז זה מחזק את זה יותר. זאת אומרת, נכון. זה מפריך את הדבר הזה שזה שיקול מוטעה בכלל. אני חושב שסתם לא נעים לאנשים לבקש הפניות. זה כאילו איזה משהו לא נעים לי, מה יחשבו שאין לי עבודה? שיקולים, שיקולים, שיקולים. זה כמו אני לא עושה פולו-אפ, מה אני אציק לו, בדיוק אותו דבר. חברים, שחררו בבקשה את הקלאץ', כאילו תנו גז. אי אפשר לבקש רק מפייסבוק תליד, אם היותר נעים לכם להתקשר לאנשים קרים, לי הרבה יותר נעים להתקשר לאייל ולהגיד לו, קיבלתי את הטלפון שלך מגבע. מה יותר פשוט מזה? אבל יש לי פתרון, כי בסוף אתה מנהל את העסק על פי מספרים ולא תחושות והרגשות, אז תעקבו אחרי זה, תראו כמה שילמתם, כמה יצא לכם, כמה הגיעו, כמה מזה נסגרו. אוי, מדהים. ואני חושבת שברגע שיעשו את זה, ימית, זה פשוט יחזק להם את הפעולה ימית הזאת. ימית, את אלופה. ימית נתנה פה כרגע רעיון מדהים. היא אומרת, קחו ותחשבו רגע, כמה עולה לכם בעצם גיוס לקוח? אפשר לחשב כמה עולה לכם ליד. זה קל מאוד, אתם לוקחים גם את עלות הליד, גם את איש השיווק, גם את איש המחירות שאתם משלמים לו עמלה. אתם יודעים, האיש מחירות זה תמיד, אנחנו צריכים. גם אחד לכמה נסגר. בוא ניקח רגע את היחס סגירה, בוא ניקח את כל הוצאות הפרסום, בוא ניקח את כל הוצאות השיווק, את האתר האינטרנט שלכם, את האיש דיגיטל שלכם, את הפרינט, את הדפוס, את כל מה שאתם עושים,
אני יכול להגיד לך שבסדנה שעשיתי ביום שלישי האחרון, זמן זה גם עלות שלא מחשבים אותה. לקחנו את כל הדברים האלה, כימתנו אותם, ויצא שממוצע גיוס לקוח ברוב העסקים הוא סביב ה-600 שקלים. מה הבעיה שלכם לתת 100 שקלים לבן אדם אם הוא הביא לכם את הליד? עכשיו, אפילו אם אתם לא רוצים, לידים היום בעסקים, נגיד, עולה בממוצע בין 50 ל-100 שקלים, אם אין להם מקדם טוב, שלא נגיד על סקסס, כן? אז בין 50 ל-100 שקלים, ומה, רק לאחרונה הוזלנו למישהו מ-80 שקלים לליד ל-20 שקלים לליד, והתקציב שלו היה 400 אלף שקל פרסום בחודש. חסכנו לו 300 אלף שקלים בחודש. מטורף. ואתמול, לא שלחתי לך את ההקלטה, הרמנו לו קמפיין, שהקמפיין עשינו שם משהו מדהים, רק העלינו את הקמפיין, והיה לו 50 תגובות של אנשים שמעוניינים בשירות, בתגובות במקום בלידים, ולא היה לו בחיים דבר כזה בכל שנותיו, אז זה מאוד תלוי גם איזה קופי אתם כן, עושים. זה כן, מקדם טוב, אני יודעת שאנחנו לא בשידור, אתה יודע מה הטריק הזול והכי טוב בזה? אתה עושה למשל קמפיין ואתה שותל תגובות מאנשים שהם מכרים שלך בתגובות. כמה סועדים, מתי אפשר, כאילו שאלות, ואז אני, לפני שאני לוחצת, מקליקה, אני כבר רושמת את זה שם, זה לא עולה כסף, כדי קמפיין לידים, אתה משלם פר קליק, והם פשוט מעלים לך את הפרטים שלהם כבר בתגובות. מה זאת אומרת, אני שואל... זה כוח לבן אדם. רגע, אנשים... בגלל שמישהו כאילו אחר שאל... עכשיו אתה רואה פוסט עם מלא תגובות, 20 סועדים לתאריך כך וכך. מלא רושמים את זה, זאת אומרת, ליצור הוכחה חברתית, ואז הם כותבים. ואז אני פונה אליהם. וואו, רגע, אני גונב את זה לשיעור יומי. דחוף. חובה. דחוף, ואומרת לך מניסיון, זה עד היום אני עושה את זה. מדהים. אז אני רושם, ועד בינתיים תגידי להם את הטיפ הבא, ככה יהיה לנו לשיעור היומי עוד איזה חומר. חברים, אנחנו כבר מעל 5,000 שיעורים יומיים. אתמול ישבתי עם מישהו, אומר, תשמע, אין אחד בעולם שעשה כל כך הרבה כמות של תוכן כמו שאתם עשיתם, אז אני אומרת, תשמע, לא יודע בעולם, אבל בארץ בטוח. טוב, אז אני רושם ואת ממשיכה. יאללה. אז אמרנו כבר שאנחנו באמת לוקחים את התוכנית שגרירים הזאת ומפיצים את הקדימה, שמים את השיקולים בצד. אם אתה לוקח את הטיפ, אני חושבת, המהותי בדבר הזה, זה התחזוקה השוטפת של זה, של דברים מעבר, הפן האישי שאתה מכניס לבפנים. זאת אומרת, סבבה, עשיתי חישובים, אמרתי שאני אתגמר, אבל אני צריכה להיות בסוף עם היד על הדופק. ימית, מה קורה? מה, לא בא לך להתפנק בטטטטטטטטטטטטטט? זאת אומרת, כל הזמן לעשות את זה, ולא להתבסס גם על שגריר אחד. ליצור כמה? ליצור גם תוכנית שגרירים, לרשום מאגר של שגרירים. אם לצורך העניין יש לי מאגר של שגרירים ורשמתי מי השגרירים שלי, מה יותר פשוט מאשר כשיש לי כרטיסים חינם לסרט להציע את זה לשגרירים במקום ללקוח, במקום לחבר? אפילו אפשר שגרירים שיביאו שגרירים כשיהיו עוד שגרירים שלנו. נכון, שגריר מביא שגריר. כל מה שאנחנו צריכים לעשות בעצם זה לראות איך אנחנו מייצרים בעצם מערך. המערך הזה צריך להיות מערך שיווקי. אני אתן לך דוגמה פשוטה. נגיד שיש לי מערך שגרירים, בסדר? ואני יודע שאני רוצה בטובתם. יש לי עכשיו כנס, מחר אל תירשמו יותר, זהו, נגמר, אין יותר מקומות לכנס. יש מחר כנס שנקרא כנס נוכחות על, אומני פרזנס, ואני יכול להגיד לך שנתתי לשני אנשים כרטיס במתנה לכנס, הם לא לקוחות אבל הם שגרירים. שאנחנו בתפוסה מלאה ונתתי כן. לכרטיס. ואת יודעת מה? זה שווה לי הרבה יותר מלקוח פוטנציאלי שמגיע לכנס, כי הוא מביא לי עשרות לקוחות פוטנציאליים בשנה. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה בעצם לחשוב איך אתם יכולים לייצר תוכנית שגרירים אצלכם? מה אתם יכולים לצ'פר אותם? איך אתם יכולים לאגד אותם, מה שנקרא, ברשימות מאוד מאוד מסודרות, על מנת שאותם אנשים יפנו אליכם עוד. אם אתם רוצים שהם יפנו אליכם, אתם קודם צריכים להזכיר להם שאתם קיימים, זה לא עובד בצורה אחרת. שנדבר עוד על שיטות הגמול, בזמן שנשאר? כן. אז תקשיבו. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להבין שעל מנת שיהיה לנו שיטות תגמול מסודרות, אתם צריכים שיהיה לכם סיסטם, ורוב האנשים לא עובדים באחוזים. יש טעות מאוד נפוצה שאנשים רואים, את יודעת מה, ימית, על כל לקוח שתפני אליי, אני אשלם לך 7%, אבל 7% זה מהרווח שלי. הרווח שלי הוא בממוצע בין 30-50%, ואני אשלם לך מאיך שהוא משלם. רוב האנשים משלמים בשישה תשלומים. הבנת מה את מקבלת? איבדתי, זה לא. כל מה שצריך לעשות זה להגיד, נשמה, את מקבלת 200 שקלים אם קבעתי איתו פגישה, ואם סגרנו, תקבלי עוד 800. נכון, אנחנו סתם זורקים מספרים, אבל כן. בשביל להבין כמה אנחנו צריכים לחשב את הדברים. מצידי עזבי, על כל פגישה שסגרתי, יש לך ממני שובר לארוחת בוקר, עולה 79 שקלים. ליד עולה לך אותו דבר, אבל הפניה מפה לאוזן זה לא באותה איכות. אז קיבלת עכשיו הפניה הרבה הרבה יותר איכותית, ולצורך העניין מה שאני נותן לבן אדם זה אני נותן לו עכשיו ערך מטורף, בזה שאני נותן לו מיד תגמול מידי. עכשיו, יש פה אלמנט מסוים שאני רוצה לדבר עליו.
תיתנו מתנות ולא כסף, את יודעת למה? כן, אנשים מרגישים את החוויה עצמה וזה מחזק את זה. יפה, ויש פה עוד משהו, יש פה את אפקט המרפק. אפקט המרפק זה שאני מגיע בערב, אשתי אומרת לי, נו, מתי אתה מפנה עוד מישהו לימית שנצא לאיזו ארוחת בוקר זוגית? היא רוצה את החוויה. בדיוק, אז אתם צריכים לחלק גם דברים שעושים ביחד, עם בן זוג, עם עוד חבר, ואז הוא גם הולך, הוא מספר עליך, אומר, זה תדע לך, ארוחת ערב הזאת, קיבלתי את זה מחברת ייעוץ, למה? שמע, אני מפנה לו לקוחות, הוא תותח, ואני גם מקבל. אני גם רוצה להפנות לו. בדיוק. ואז אתם מייצרים איזשהו סיסטם. כל הרעיון, בסופו של דבר, זה שתבינו, כל דבר בעסק חייב לעבוד בסיסטם. ואם הוא לא עובד בסיסטם, הוא פשוט לא יעבוד. אין דבר, אין דרך אחרת. מכונה משומנת של שגרירים. נכון. והשגרירים האלה, חברים, יכולים להפנות לכם עוד ועוד ועוד, וצריך לשמר איתם את הקשר. צריך להזמין אותם לאירועים. להיות במעקב, בלעד, מה קורה? מה שכחת אותי? כזה, לפנות, יהיה זום, כמה שיותר. ואת יודעת מה? אני רוצה לתת לך את הדבר הפשוט ביותר. בואו תהיו חברים שלהם ברשתות החברתיות. גם שם זה יזכיר להם. ולהגיב להם. להגיב להם. להגיב להם על פוסטים, ללייקק אותם. איך זה? איך המילה ללייקק? לא נראה לי שהיא קיימת. אני המצאתי. בשביל זה אני שואל. אז כן, נכון, וגם אתה מודע אם יש לה עכשיו ימי הולדת או איזה אירוע משפחתי שהיה ויכול להתעניין ולשאול מה שלומך, איך היה, נהניתם? הייתי גם בחול, בוא אני אמליץ לך על מקומות. ממש ככה, פשוט לתזכר את הבן אדם ולהיות איתו בקשר. חברים, הפגזנו אתכם ברעיונות מה אפשר לעשות בשיווק מפה לאוזן. רגע, ואם אתם רוצים להפנות אלינו, אתם גם מוזמנים נשמות של ברבור. קודם כל אפשר למעלה להפנות לשיעור היומי ולהגיד לאנשים אנחנו ממליצים לכם להירשם, אם תשימו לב בשיעור היומי בכל הודעה שאנחנו שולחים יש למטה אפשרות קישור העבר לחבר, אתה מעביר וחבר יכול להירשם. אם אתם מפנים אלינו לקוחות, יש לנו גם שיטת תגמול לזה, תפנו אלינו ונשמח לספר לכם. אנחנו כמובן מעדיפים תמיד לתגמל אתכם מאשר לתגמל את לארי פייג'. את יודעת מי זה לארי פייג'? מי? גוגל. איי. הרוב לא מכירים, זה כמו שאומרים מרק צוקרברג וכולם מכירים, לארי פייג' לא מכירים. אז את לארי פייג' או את מרק צוקרברג, במקום לגרום להם להשמין, אני מעדיף לתת לכם להרוויח, וככה תוכלו לעשות הרבה יותר כסף. אז אם בא לכם להפנות, אנחנו תמיד נשמח לתת שירות טוב ולהגיד שאתם המלצתם בחום, ואנחנו יודעים דרך אגב שאתם תמליצו לנו רק כי אתם אוהבים את השירות שלנו ולא בגלל שאתם רוצים כסף, וזה מאוד מאוד חשוב. תדאגו שההפניות שמגיעות אליכם יהיו מאנשים שבאמת מעריכים את השירות שלכם ולא רק יצאתם איזשהו שוחד. זה יחזיק הכי הרבה זמן. בדיוק. חברים, מקווים שאהבתם, שיהיה לכם סוף שבוע מדהים, הולך להיות כנס פגז, מי שלא נרשם לצערי הפסיד כל המקומות כבר, כן, פעם הבאה רק תעקבו, פעם הבאה תירשמו מראש. אוהבים אתכם, נתראה בשידור הבא כל יום חמישי, 8 בבוקר, סקסס על הבוקר, אלעד הדר. ימית חיון. ביי ביי.